את יכולה לחתום לנו שהכל תקין בסדר? אגב, הכל תקין. הוא לא סובל, אנחנו לא סובלים. איך היה היום? כן? מה עשיתם? מה לימדו אתכם? למשל? היינו בסוג של אריות, עשינו סלט לג'עיר, משהו כזה. אני לא יודע, עשינו הרבה דברים. תגיד לי, יש לך משהו למסור לאמא שלך ולאחותך ולמשפחה, להוריך? לא. כי יכול להיות שאני אשלח להם סרטון מהקייטנה הזאת. אז תגיד להם רק שאתה מוסר להם דרישת שלום. אוקיי. תגיד את זה למצלמה. אתה מוסר להם דרישת שלום? כן. אוקיי, תודה.